הנה, מה העניינים? לא פשוט. לא פשוט. כן. אז רגע, אז אני אציג את עצמי, אני אורלי מירקין, אני כתבת מגזין, בימאית, יוצרת תוכן. אנה, תציגי את עצמך, מי שלא מכירה. כן, אני אנה גרבר-לסין, אני פסיכותרפיסטית, עובדת סוציאלית קלינית, אני מדריכה של אנשי מקצוע, את יודעת, חדשים, ויש לי בית ספר לפסיכותרפיה לפירוש חלומות, יצרתי ספר, חיברתי ספר לפירוש חלומות, והיום אנחנו עושות פודקאסט, אז אני גם עושה פודקאסט. אוקיי. תהיתי מה אני אתחיל היום, כי זה כאילו כבר פרק שלישי שלנו ביחד, והימים ככה עוברים תוך כדי מה שאנחנו עוברים תוך כדי המלחמה. בהתחלה כזה לא היה ברור איך לקרוא לזה, תוך כדי הדבר, ועכשיו זה כבר אומרים מלחמה. ואני חייבת לשתף שאני כאילו בימים האחרונים סופר עצבנית. אני ממש מוצאת עצמי כועסת על כולם. אני אומרת, אולי שאני לא אדבר עם אף אחד, כי אני פשוט אתפוצץ עליו. את יכולה להסביר לי מה זה, מאיפה זה מגיע? קודם כל מזל טוב. את יודעת, אני אגיד לך למה. כי בן אדם שכועס מרגיש שיש לו יכולת להשפיע. את עוד לא יודעת איך להשפיע. את יודעת, יכול להיות. ואז מה את עושה? את משפיעה בדברים קטנים, אבל יצר של כעס, את יודעת, זה יצר שמקדם חיים, זה יצר חיים. זה לא יצר שמדכא את החיים. את יודעת, אנחנו בפעם קודמת דיברנו קצת על מלחמה באוקראינה, וגם על חלומות. אז אני חוקרת חלומות, אני אוספת חלומות, אני כבר הרבה שנים, את יודעת, מנהלת עמוד שלי באינסטגרם, בשפה רוסית בינתיים, אולי יהיה גם בעברית, ואני אוספת חלומות. ויש לי פרספקטיבה של חלומות, כי התחלתי לאסוף אותם לפני 4-5 שנים, עוד לפני שהגיעה קורונה, את יודעת, ואז מלחמה. ולפני מלחמה היו המון חלומות, שהם חלומות על צבע לבן, ולא משנה, יש תיאוריה שלמה על מה החלום מנבא לפני תחילת איזושהי, אפילו אסון ברמה עולמית שזה מלחמה. אבל כשכבר התחילה מלחמה, התחילו חלומות על כעס. אנשים נעלו קרבות, כעסו, את יודעת, ממש נכנסו לסיטואציות שבחיים הם לא נכנסים לסיטואציות כאלה, אבל נורא כעסו בתוך חלום, וכל הסצנות היו מאוד אגרסיביות. וזה אומר שהנפש מחזירה קצת את הפן הזה של איזושהי יכולת להוציא את הכעס, כי כשאת מוציאה את הכעס יש לך איזושהי תקווה שישמעו אותך, כי אני בטוחה כשאת כועסת על מישהו, את רוצה שישמעו משהו אחר בתוכך. את לא רוצה שישמעו, לא יודעת, אולי את לא רוצה להקשיב להם. כי אני למשל יודעת שמלא אנשים אומרים, תקשיבי, איך להתמודד עם זה שכל הזמן מדברים איתי על פוליטיקה. לא רוצה לדבר על פוליטיקה, לא רוצה לדבר על פחד, רוצה שאנשים ייקחו את עצמם בידיים, אני רוצה... ואנשים לא עושים את זה. אז אני לא יודעת על מה את כועסת, אבל אני... על מה לא? אז על מה כן. לא, אוקיי, אז את אומרת שהכעס הוא מה? הוא איזשהו רצון לשנות מציאות? כן, איזשהו רצון. תחשבי על ילד קטן, מתי הוא כועס? כשלא מתאים לו, כשלא טוב לו, כשהוא מרגיש שהוא רוצה שינוי, כשהוא רוצה את שלו, את יודעת, הוא רוצה משהו ששייך לו. אולי את, דרך הכעסים שלך, את מנסה לנער מישהו, את יודעת, את מנסה להגיד. אני לא יודעת אם זה עוזר לך, את יודעת, כי חוץ מכעס, שזה אנרגיה נקייה כזאת של נפש, אנחנו סך הכל חיים בחברה, יש לנו עוד קודים מסוימים, יכול להיות שהכעס דווקא יגרום לכעס בחזרה, כי כולנו טוענים. אז מה עושים? איך לא כועסים? אני פשוט לא הפסקתי לדבר עם אנשים, אמרתי, טוב, אם אני מדברת, אני כועסת, אני מתפוצצת, עדיף לא לדבר. עכשיו, זה גם לא פתרון. זה לא פתרון, אבל אם הפסקת לכעוס, אז את אומרת, טוב, אנשים אטומים, הם לא מקשיבים לכעס שלי. אז יכול להיות שבמקום להתאכזב, אתה יודעת, לאבד תקווה, אז אולי תגדירי על מה את כועסת, כאילו על מה את כועסת, שמה קורה. אני כועסת על כאלה שלא מתאפסים על עצמם. אני מרגישה ממש אכזבה מהאנשים שאני מכירה ברמה האישית, שאני מאוד מעריכה אותם, ובייתי בטוחה שהם בעלי הרבה יותר מסוגלות, ופתאום כאילו כבר 2.5 הם משתבלים בתוך הדבר הזה. אז אני כועסת. עכשיו, אני גם מצד אחד לא רוצה לשפוט, אבל ככה אני באמת מרגישה.
אבל מה את חושבת? הם לא עושים את זה בכוונה. את יודעת שהרבה אנשים עכשיו מדברים במושגים שאני לא מכירה את עצמי ככה, אני לא מכיר את עצמי ככה, אני אחר, אני מתמודד, אני מכיר את עצמי, לא יודעת, מבין בסיטואציות. אז זה אומר שהסיטואציה יותר מדי חדשה, למרות המלחמות שהיו, למרות המבצעים שהיו, למרות את יודעת, הפתיחות שלנו להבנות חדשות לגבי השכנים שלנו ובכלל המציאות, אבל אנשים לא מצליחים להיות בסיטואציה ולזהות את עצמם. אז במיוחד גם, את יודעת, מהצד, כשאת מסתכלת על אלה שאת מכירה ואת אומרת, אנשים חזקים, את יודעת. כשעבדתי בבית חולים, אנחנו נמצאים פה בפתח תקווה, ופה ממש מאחורי יש בית חולים גאה. עבדתי שם הרבה מאוד שנים. גם בבריאות הנפש פה בפתח תקווה, סך הכל משהו כמו 15 שנה. ראיתי הרבה אנשים בסיטואציות שונות. הבריאות נפשית זה הסתגלות. את יודעת, אומרים, יש אנשים שיש להם כל מיני, את יודעת, דילוזיות, את יודעת, שזה על גבול של הזיות, על גבול של סקיזופרניה. אנחנו לפעמים יכולים להיות במצבים פסיכוטיים, לפעמים. את יודעת, אני עכשיו לא נכנסת להגדרות, כי יש כמה הגדרות, כמה זמן, וכמה... לא נכנסת. אנחנו כרגע לא באיזו ישיבה של אנשי מקצוע. אבל יש אנשים שיש להם הפרעות מורכבות, והם עדיין מסוגלים לתפקד. אז מבחינתי בריאות נפשית זה יכולת להסתגל. לפעמים זה לוקח זמן. אני בטוחה כשלמשל אנשים נסעו על הסוסים, הסתובבו בכבישים ופתאום הגיעה מכונית ופתאום היה צריך להסתגל אפילו לאיזו התפתחות טכנולוגית, אני בטוחה שהיו אנשים שחשבו שהגיע סוף העולם. מה יהיה? את יודעת, זה מפחיד. נכון, אנחנו לא בסיטואציה של פתאום מכונית הופיעה על הכביש. סיטואציה הרבה יותר גרועה. כן, אבל עדיין כל סיטואציה קטנה יכולה לגרום לנו לבלבול, לדיזאוריינטציה, אנחנו לא יודעים איך לתפקד, מה עושים, במיוחד שיש כל הזמן אימה. בקיצור, את אומרת לי, תכילי את האנשים ואל תכעסי עליהם. אני חושבת שתתני להם צ'אנס להתאפס. תתני להם. ומה עושים עם הכעס על הממשלה ועל איך שהיא מתפקדת? זה יותר קשה. זה יותר קשה כי... אני ממש זוהמת, זה הרבה יותר מכעס. כן, כי זה גם לא משתפר. אנחנו ניסינו ככה גם פעם קודמת לא להיכנס לפוליטיקה יותר מדי, אבל זה כבר לא ברמה פוליטית, זה ברמה אנושית. אם אף שר לא יוצא החוצה ולא מדבר ולא בטלוויזיה ולא... את יודעת, אני עצוב לי בשביל עצמי שביידן הפך להיות אבא שלי. אתה יודע, כאילו, הביידן הגיע והתרגשתי והרגשתי שהוא מבין אותי והוא כן, האיש שעד לפני רגע התייחסנו אליו כאלה, זה כאילו אני מצטערת, אבל זה כן כזה שלא עד הסוף מבין מה קורה איתו. כן, אני מתגעגעת לנחמן שי, כי זאת הייתה המלחמה הראשונה שלי. אני אגיד לך את המספר טלפון, אני יכולה לדבר איתו. כן, זה היה, את יודעת, הגעתי לארץ, עוד לא הכרתי מלחמות, רק בספר, בשנת 90, ופתאום מלחמה, במלחמת המפרץ, חשבתי שבאמת זה סוף עולם הגיע, ופתאום היה נחמן שי, ואז אני זוכרת, אז הייתי מתבגרת, כמה חשוב שיהיה מישהו מכיל ותומך ואיזה דמות, לא כל כך אז הבנתי אפילו על מה הוא מדבר, אבל אז עצוב לי ואני זוהמת כמוך, אבל אני מבינה שכרגע מבחינת המשאבים שלי אישיים, כן. אין טעם להכניס לשם זעם שלי, כי מה זה זעם? דיברנו, כעס זה אנרגיית חיים, אני כועסת אז אני משנה, אני כועסת אז אכפת לי, אני כועסת, אם אני עכשיו כועסת ואכפת לי וזועמת, תחשבי, אני לוקחת עוד פעם, אנחנו חוזרים למשאבים, $1,000,000, אני כועסת, ואז אני לוקחת את כל הסכום הזה ומכניסה למקום שאני לא יכולה להזיז אותו. אז זה כמו על ניוטרל, לתת לקחת איזה אוטו, כן, פרארי. אבל תני לי טיפים איך אני מפרקת את הכעס הזה. את אומרת, אני אחשוב על זה אחר כך. את יודעת, כמו סקרלט אוחרה. אבל אני מרגישה שזאת אנרגיה שצריך לפרק. אז יכול להיות בסדר, זה משאב. את יודעת, עכשיו יש לך $1,000,000, ואת רוצה לקנות לא יודעת מה, ואת לא יכולה, כי אין הזדמנויות. את שואלת את עצמך, האם אני יכולה כרגע עם הכעס הזה, שזה משאב ענק שלי, אני יכולה להשפיע על משהו, אני יכולה לעשות עם זה משהו, אני יכולה להכניס את המשאב הזה, להשקיע למשהו שיתרום לי, ואז את יכולה למשל כבר להיכנס לקבוצות שמתארגנים ליום שאחר כך ואיך לפעול, ואולי לבחירות, אולי למועמדים אחרים שעכשיו רוצים להיות כקונטרה, כי האמת אני לא יודעת מי המועמדים עכשיו שהיו לי אתמול, היום
ראויים לאמון שלי, אני לא יודעת, כן. כי לא ראיתי אף אחד, זה לא שאני ראיתי זה יותר, זה פחות, אז אני עוד לא בפוליטיקה, כי אני אומרת יהיה לי זמן, ולא כי אני רוצה לשים את זה בצד, לא, כי אני מאוד פרקטית בזה, כן. ולפעמים זה עוצר אותי גם, את יודעת, לתת עצות, כי אני מבינה שיש אנשים בסיטואציות שונות, יש אנשים שהם נמצאים בכאב טוטלי, ואז העצה הפרקטית שלי היא תהיה כאילו אטומה כזאת, את יודעת, כואבת ומכאיבה, אז אני לא אומרת, אבל אני אומרת עכשיו... לא, תמיד שתגידי לדפוק את הראש בקיר, לא את הראש שלי, כאילו, לא יודעת, קיק, משהו כאילו פיזי שאת יודעת שיעבוד, בפירוק האנרגיה, חוץ מלהגיד, אל תיכנסי, תפני את המשאבים האלה למשהו אחר לעשייה. אנחנו עכשיו נמצאים בסיטואציה שכל משאב אמוציונלי הוא כמו זהב, כמו יהלום, כי אנחנו לא יודעים כמה זמן זה ייקח, אנחנו לא יודעים כמה משאבים נצטרך נפשיים, אז את אומרת יכול להיות שאם אני אפרוק מתח אני אשחרר איזשהו משאב שמחזיק את המתח הזה, אז אני מסכימה, יכול להיות, אז יש אנשים שצריכים לפרוק, לשבור דברים, לחתוך דברים, לקרוא, את יודעת, לקחת עיתונים, לקרוא, לא יודעת, להתאמן, עד שהם מרגישים שהזעם יוצא החוצה. ומצד שני, הזעם הוא משאב חשוב, את אומרת. כן, הוא משאב חשוב. לא לבזבז אותו. אז לדעת, את יודעת, אנחנו פעם קודמת דיברנו, וקיבלתי דווקא תגובות על זה, שבסיטואציה כזאת, איך אני אקח את עצמי בידיים, ואת כאילו מציעה, תעשי, לא יודעת, חשבון של משאבים, תלכי, כי כאילו אני מספרת משהו שהוא כל כך רחוק, את יודעת, כן. אני גם חייתי, אם הקדמנו את זמננו ברמה של כבר אנחנו מנסות לתת כלים ליום שאחרי, ואנשים הם עוד ממש בכמה שעות של אחרי. כן, אבל אני רוצה שיהיה להם מחר. שיהיה להם מחר. כי יהיה לנו מחר. יהיה. היום אנחנו בבור, בתהום, אבל יש מחר. וכדי שמחר יקרה, אנחנו חייבים את הגשר הזה. את הגשר, לחשוב, את יודעת, אפילו בתודעה. כן. לחשוב שאם אני היום מתכנן את החיים שלי, אני קם בבוקר, אני לא יודע מה יהיה, ילדים לא במסגרות, יכול להיות שיהיו הזקות, יכול להיות שיהיו בשורות לא טובות, יכול להיות שתהיה חדירה. את יודעת, כל כך הרבה אנשים מפחדים ממלא דברים, ואם יהיה לנו איזשהו חלק בתוך הנפש שחושב על מחר, לדעתי זה איזושהי נקודת נחת, איזושהי נקודה שהיא כל הזמן אומרת, נכון, עכשיו קשה, אבל יהיה מחר. את יודעת, הספר החזק והמפורסם של פרנקל, שמדבר, בן אדם מחפש משמעות, אז המשמעות הזאת זה מחר. זה מחר, זה לשמור כוחות, זה לדעת לארגן אותם נכון, זה ללמוד בסיטואציה הכי מורכבת וקשה, להיות בשביל אחר, וגם לדעת לחלק את המשאבים. אנחנו פעם קודמת דיברנו גם על תורה, וגם אני רוצה לחזור לשם, כשאנחנו עושים את 10% שאנחנו את יודעת, מהשכר שלנו, אז כתוב 10%, תתרמו, תעשו, אז זה אותו דבר, את יודעת, אז תשקיעו את 10% מהמשאבים הקטנים שיש לבניית מחר, למשהו אופטימי. כן. אני רוצה להוסיף רגע לכעס, גם רחמים עצמיים. אוקיי? למה זה? כי אנחנו בעצם היינו בקורונה, עד לפני כמה שנתיים, ומשהו כמו 3 שנים מהחיים היינו עבודים, היינו תקועים, החיים לא זזו לשום מקום. ואז הנה, התחלנו להרים את הראש, ואז הייתה את הרפורמה המשפטית, ואנחנו שנה שלמה עסוקים בתוך הדבר הזה, המדינה נקרעת, ואז עכשיו המלחמה. כמה אפשר לסבול? חוקים חדשים, כן, צודקת. אין לי פה תשובות. כן. את יודעת... מה עשינו כל כך רע שמגיע לנו הסבל הזה? שנייה. תחשבי על המקום שלנו בעולם הזה. כשפרויד התחיל את הפסיכואנליזה, ואחר כך יונג, מלאני קליין, ויניקוט, התחילו את הגישה ההומנית והאנליטית. תחשבי מה הם עשו, מה הם שידרו לך? שאת חשובה, הרגשות שלך חשובים, מה שמתקיים בחיים שלך זה מאוד מאוד חשוב. נתן מקום לרגש, נתן מקום להיסטוריה אישית שלך. פעם לא היה. פעם הייתה היסטוריה קולקטיבית, היסטוריה משפחתית, את יודעת, המקום המיוחד, לבן אדם המיוחד עם הרגשות הסובייקטיביים שלו, הם פשוט לא כל כך מזמן התחילו להיות
את יודעת, בפרונט. רלוונטיים, אוקיי. אבל ב100 שנה אנחנו למדנו שהרגשות שלנו רלוונטיים, החיים שלנו רלוונטיים, כל מה שקשור אליי ואלייך וכל אחד לעצמו רלוונטי. אבל עולם הוא לא השתנה, אני עצוב לי, את יודעת, עוד פעם, אני אומרת את זה כפילוסוף, כבן אדם שרואה את התמונה יותר גדול. אוקיי. אז לפעמים בהיסטוריה העולמית זה לא רלוונטי מה אני רוצה. את יודעת, באיזשהו שלב, כשאני, את יודעת, הייתי באנליזה המון שנים, והבנתי, לעולם לא כזה אכפת מה אני רוצה. באמת. גם לאנשים הכי קרובים, הם אכפת להם. אבל לא אכפת לי שלעולם לא אכפת מה אני רוצה, אכפת לי שאני יודעת מה אני רוצה, ואני לא רוצה את זה. אני רוצה לשכב פה על הרצפה, לדבוק עם הגרופים על הרצפה, ולהגיד, אני לא מוכנה לזה. לא בשביל זה באתי. זה לא פייר. נכון, את צודקת, זה לא פייר. זה לא פייר, כי עולם לא כזה מתחשב. אני רוצה שיתחשב, אני רוצה שיהיה כמו פרויד ויונג, למרות שפרויד, את יודעת, הוא אמר, אנחנו צריכים לצאת מהעמדה האינפנטילית הזאת, שנחשוב שעולם מתקיים כי אנחנו... את קראת אינפנטילית עכשיו? אני אומרת שגם אני כזאת. כן. אני רוצה שהכל יהיה טוב, אבל אנחנו כרגע פה. ואין לנו שליטה על המצב. ויש לנו שליטה, לא. אין לנו שליטה על מצב הגלובלי. אוקיי. אין שליטה. אין שליטה, יש אנשים שאנחנו לקחנו אותם לעבודה, את ואני משלמות מיסים, אז יש לנו צבא שאנחנו, ואת יודעת, כולנו משלמים, יש לנו אנשים שהתפקיד שלהם כרגע להגן עלינו. זה התפקיד שלהם, הם כרגע עושים את התפקיד. נכון, בהתחלה התפקיד הזה הוא נכשל, אני עוד לא יודעת למה, אבל לא משנה, זה נכשל. אבל יש אנשים שזה התפקיד שלהם. אני כרגע מתעסקת במה שאני יכולה לעשות. אני לא יכולה להגן, לא יכולה, אם הייתי יכולה לקחת רובה, לא יודעת, קלצ'ניק או משהו, מה... יכולה, אנחנו לא ניסינו, אבל איך היא תדעי? לא, אני מקווה שאני לא אגיע, את יודעת, זה המקום האינפנטילי שלי, לא רוצה להגיע לשם. אבל אני יכולה לעשות דברים אחרים, נכון, אני יכולה לנהל את העולם הקטן שלי, את הקטן שלי, והכי קשה, שאנשים לא כזה מתעניינים בעולם הקטן שלי, אנחנו אכפתים ויש לנו לב באמת ענק, אבל ברמה גלובלית יש סדרי עדיפויות. זה סדרי עדיפויות שכרגע מי יותר חשוב, החיילים יותר חשובים, המורל יותר חשוב, משהו שיחזיק את המדינה באופן כללי. אפילו דיברנו, את יודעת, בתחילת המפגש שלנו, אז אמרנו, קצת החלקתי ונפלתי, ואז אמרת לי, עכשיו לא טוב להגיע לבית חולים. נכון, לא, אני צריכה להסביר שנייה. בדרך לפה, אנה היא באה לצאת מהבית והיא נפלה, ואז אמרתי לה, מה שאני אומרת לילדים כל הזמן, זה לא זמן להיפצע, אין מי שיטפל, כולם ממשיך להתנהג כרגיל, לא להיחתך, לא כלום. נכון, זו אותה תחושה. בסדר, אבל מה שומע הילד שלך? מה הוא שומע? אני לא חשוב. אז מה זה? אני רוצה להרגיל אותו לעולם שהוא מגיע אליו. לא, אז הוא חשוב, נכון שהוא מאוד חשוב? גם את חשובה, זה לא בצד שנפלתי, אם זה היה חמור, היינו הולכות לבית חולים. בטוח. אוקיי, אבל מה את רוצה להגיד? אז אני רוצה להגיד שאנחנו כרגע אחראים כל אחד על העולם שלו, ובטוח אם נצטרך עזרה, אז יש גם על מי להישען, אז כן נלך לבית חולים, כן נפנה לעזרה, כן נעשה הכל, אבל כרגע מה שנדרש זה מכל אחד מאיתנו, נדרש אחריות מאוד גדולה על העולם הפנימי שלו. ההורים עכשיו עסוקים, לא משנה, הם פישלו, הם עשו, אני לא יודעת מה ההורים, אני מדברת ממשלה, צבא. אני מדברת על אלוהים, אני מדברת על הצבא, אני מדברת ברמה גלובלית, כל העשור האחרון לא בא לי טוב. את יודעת, יש את המשולש הזה, משולש התייחסות. לא זוכרת מה השם בדיוק של הדבר הזה, אבל יש לנו כל הזמן דיאלוג עם 3 גורמים. גורם אחד זה אלוהים, הגורל, מה הגורל שלי, אני ככה ואני אחרת, ולמה לי, ולמה אצלי בבית, ולמה דווקא כשאני חיה, ולא בסיטואציה שהיה לפני 20 שנה, 30, לא יודעת, 100 שנה. הגורם השני שאנחנו מדברים זה חברה, והגורם השלישי המרכזי זה אני. אז אם אני לא יודע לפנות לעצמי, ולבקש מעצמי, איכשהו למצוא כוחות, או למצוא עזרה, או להבין, אז למי אני פונה? אני פונה לחברה, והחברה שלנו היא טובה, החברה מגיבה ועוזרת ונותנת, ואם כבר אין לי יכולת לא לפנות לעצמי או לא לחברה, אז אני פונה לאלוהים. אף אחד עוד לא ביטל תפילה,
נכון? אף אחד כן. לא ביטל. את יודעת, כשעבדתי בבית חולים, אז היו מלא מחקרים על זה שבן אדם כשנכנס לניתוח, כן, רגע, נראה לי משהו כן, בשיער פה. כן, אז אנחנו, כן. כן, שיער פרוע. אז אנחנו... עם כל הכבוד לאלוהים, כן? כן, תסרוקת כן, פה. כן, תסרוקת נשים. נו. אז יש מלא מחקרים שמדברים, ממש חקרו את זה, זה כבר, את יודעת, זה אמפירי, את יודעת, אני כאיש אקדמי, אז אמפירי זה נותן לי כוח ונותן לי הוכחה. אז אנשים שנכנסים לניתוח, ומתפללים בשבילם לפני, נותנים, את יודעת, החלמה יותר טובה. גם אם הם לא יודעים שהתפללו. עשו קבוצת ביקורת וקבוצת מחקר. קבוצת מחקר ידע שמתפללים. הם ידעו שכשהם נכנסים לניתוח יש קבוצת אנשים שמתפללת. וקבוצת ביקורת לא ידע. והייתה עוד קבוצה שלא התפללו. את יודעת, לא בכוונה לא התפללו, יכול להיות שהיו שם אנשים אבל זה קבוצות שבדקו ואת יודעת שכולם נתנו אחוזי החלמה יותר גבוהים בקבוצות שהתפללו, גם אלה שידעו וגם אלה שלא ידעו. תקשיבי, אם היינו סוגרות שטאפ עם איזה, עם חב"ד, הייתי, לא, אבל אפשר להתפלל, אבל כאילו זה, כל אחד למישהו מאמין בו. בטוח, את יודעת, אנחנו כרגע מעלות... מה אפשר לעשות? איך אפשר לגרום לגורל להיות אחרת? כן. רק אפשר לגרום לעצמי להרגיש אחרת. את יודעת, אני בטוחה שאני מאכזבת את כל האנשים שאוהבים את הספר סוד ואת הסרט סוד ובונים כל מיני... מה, כל המניפסטינג הזה? כן, שהחיים שלי יהיו עם $1,000,000 וכן. נו. אז אני חושבת שזה עובד כשאתה עושה דברים. אנחנו פה דיברנו על החלומות ועל העיסוק שלי בפסיכותרפיה והכל, אבל אני גם, את יודעת, אני... מטפלת מנטלית של ספורטאים אולימפיים. את יודעת את זה. אני, כשבקריירה שלי כבר גידלתי כמה, אז הייתי מטפלת של מישהי שזכתה 3 פעמים באולימפיאדות, בטריאטלון, וגם הייתי, את יודעת, חלק מהמטפלים שטיפלו בנות של התעמלות אומנותית, וגם עכשיו אני, את יודעת, אני מלווה ספורטאית אולימפית שתהיה בצרפת, ורק עכשיו היא זכתה במקום ראשון בעולם, האלופת עולם. אז אני יכולה להגיד שהם פשוט אנשים שיודעים לקחת את החלק שנקרא אני מול עצמי, ולהתגבר על הפחדים ועל המכשולים, ועל זה אנחנו עובדות. אז עכשיו כשאני מדברת על אנשים שנמצאים במצוקה ובכאב, אני יודעת שבנפש יש כוחות. יש כוחות, והכוחות האלה הם חזקים, וכל מה שאנחנו יכולים לעשות בלי לפנות לאלוהים. למה אני באולימפיאדה שנותנים לי פעם אחת ב4 שנים לא קלטתי לתוך המטרות שלי? גם להם יש דיאלוג עם, את יודעת, עם אלוהים. אנחנו במקום אחר, אנחנו במקום עצוב יותר, זה לא אולימפיאדה, אבל כן. בא לי לקחת תכנים ממקום אחר כדי להביא אותם לפה ולהראות שגם מצבים יותר קלים אולי, מראים לנו שיש לנו כוחות נפש. גם במקומות הכי קשים אנחנו יכולים להשתמש, זה אותו כלי, זה אותה נפש, זה אותם כוחות. כרגע מה שאני אומרת הוא לא רלוונטי לאנשים שהיו בתופת, ולא רלוונטי לאנשים שהם איבדו את האנשים הקרובים שלהם, ולא רלוונטי לאלה שכרגע נמצאים בבית והקרובים נמצאים בעזה וחטופים, לא רלוונטי. אבל לאנשים שכרגע נמצאים פה והם צופים, מסתכלים וחלק מהעם שמתמודד, אז לכל בן אדם כזה זה רלוונטי. איך אני עוזר לעצמי? אוקיי, עם אלוהים אמרנו, אנחנו היינו רוצים שיהיה קצת אחרת, אנחנו רוצים שהוא ישמע אותנו, כל אחד ידבר עם האלוהים בשפה שלו, אין פה, זה לא חייב להיות תפילה במשהו מרוכז, כל אחד, אני מאמינה שאלוהים מדבר איתנו בשפה שלנו. אוקיי. אבל מה אפשר לעשות? לבקש עזרה. אפשר לעשות, לבקש, לא יודעת, ללכת לרופא משפחה ולקחת משהו מרגיע, לסגור טלוויזיה, להישען על משאבים. לכל אחד מאיתנו יש משאבים, במצבים מאוד מאוד קשים, בסיטואציות שונות בחיים אנחנו משתמשים במשאבים. המשאבים יכולים להיות שונים והם גם יכולים להיות רלוונטיים גם היום.
חברים, משפחה, פנאי. יש אנשים שמאוד אוהבים להכין אוכל, אבל לא רוצים לאכול אותו, כי לא רוצים, את יודעת, לעלות במשקל. אז להכין אוכל ולחלק, ולתת לשכנים, להזמין אנשים הביתה, כי זה כן אפשר. אז פשוט לחפש, לשבת, לקחת אחריות ולהגיד, אוקיי, מה עזר לי בסיטואציות? מה עזר לי פעם? כשהייתי עצוב, כשנפרדתי מחבר או חברה, כשקיבלתי ציון לא טוב, נכון, זה מינורי, אבל עדיין גם שם זה היה אסון, את יודעת, זה הכל, כן. הכל זה ביחס אנחנו שם לא היינו במלחמה, אבל שם זה היה אסון נוראי, אם למישהו למשל נכשל במבחן רציני, מבחינתו, את יודעת, זה טרגדיה. אז לקחת משם, פשוט לחפש מה עזר. אז תגידי, כן, מישהו יגיד עכשיו, עזר לי לשתות איזה בקבוק וודקה. אז יכול להיות שפעם אחת צריך, לא יודעת. כן. אז את לא רוצה להגיד לי שאחרי 10 שנים הרעות יגיעו 10 שנים טובות. למה? אני בטוחה שלא צריך 10 שנים. אני בטוחה שתוך כמה שבועות אנחנו כבר נהיה במקום אחר. למה? אני לא רוצה 10 שנים. מה, יש לי... לא, כן, אני רוצה שנייה להבין, איך אפשר להבין את כל הסיפור הזה שקורה, כאילו שעובר אלינו בשנים האחרונות. סתם צירוף מקרים לא טוב? לא, אני לא מאמינה בצירופי מקרים. אני חושבת שיש פה איזושהי רצף של פנדמיה, מגפה שהייתה פעם לפני 100 שנים, מלחמה שהייתה לפני 100 שנים. לא, זה ההיסטוריה חוזרת. ההיסטוריה חוזרת, בסדר, אבל ההיסטוריה חוזרת, אבל אנחנו שונים. ההיסטוריה חוזרת, אבל את הרבה יותר מוכנה למלחמה, את, כאילו, זה אחרת, זה לא אנשים שלא... אוקיי, אבל כאילו מבחינת היסטוריה, אז אמרת, אוקיי, כבר הייתה מגפה, היא חזרה המגפה. הייתה מלחמת עולם, כנראה שחוזרת מלחמת עולם. כן. מה עוד? למה לצפות? הגיע אחרי מלחמה, מה הגיע? הכי חשוב. נו? מדינת ישראל. חזקה וטובה ופורחת. אוקיי. כן? נו, אז בבקשה. אז תהיה פריחה עכשיו? כן? תקשיבי, אנחנו עכשיו מראים לעולם, אל תתעסקו איתנו. אני חושבת שעד שהרוע הגיע, את יודעת, אז אנחנו לא יכולנו בצורה פומבית לקום ולהגיד, תקשיבו, זה רוע אמיתי. כן. עכשיו אני חושבת שאין בעולם בן אדם שלא מבין שזה רוע. וואו, יש המון שלא מבינים שזה רוע, בזה אנחנו מתעסקות הרבה, ולהסביר שזה רוע. בסדר, אבל עכשיו, תראי, לא רק אנחנו מתעסקות, ראיתי שאספו את כל הכתבים הזרים, וישבו ויראו, ואני רואה סלוגן עכשיו, בגלל שאת יודעת, אני קוראת ברוסית, אז אני רואה גם סלוגן אצל אנשים, שהם בכלל אין להם קשר לא ליהדות ולא לישראל, הם פשוט אומרים, הם כותבים, לא צריך להיות בעד יהודי או בעד ישראל, כדי להבין שזה לא טוב, כאילו, את יודעת, אז הם לא אומרים אנחנו אוהבים יהודים, אבל הם אומרים, תקשיבו, זה לא בסדר, פשוט צריך להיות בן אדם. אוקיי. אז אני מאמינה שמה שיגיע, זה באמת החיזוק של מדינת ישראל, ויהודים יגיעו לפה, ויהיה לנו פריחה, ויהיה כיף. אז התחלנו לדבר על חלומות. היה לי בלילה חלום, שקמתי בבוקר, אני לא האמנתי, חלמתי חלמתי חלום מוזר כזה, על, כאילו סיפורה של שפחה, שמגיע עכשיו עוד מחזור של נשים חדש, שהן צעירות מאיתנו, כאילו, יש כאילו כבר 2 מחזורים שמתנהלים בתוך העולם, נכון? אני באה לך עם סיפורים מזוהים של זה, ובעצם אנחנו כאילו מנסים כזה, שאין להם מושג בכל מה שקורה. תקשיבי, את עכשיו מספרת לחלום, ואני מנחה קבוצה כזאת של הכלה לעזרת נשית לנשים, ואתמול בדיוק הייתה פגישה, ובנות סיפרו חלומות. נו? והחלומות על ילודה, על מישהי שפתאום קיבלה תינוקת, מישהי שאימא שלה נפטרה ופתאום גם ילדה תינוקת והביאה, ואמרתי להם, תקשיבו, יש פה משהו נשי חדש שנולד, את יודעת, ועכשיו את מספרת גם על איזשהו גל נשי חדש. כן. אז מה זה אבל נשי? שם זה מציאות נוראית בסיפורה של שפחה, שאנחנו מדברות על כאילו שהנה, שאנחנו כופים עליהם ומכריחים אותם, אבל מה היה בחלום? זה מה שהיה? זה לא היה טוב, זה היה מין איזה אימה כזה של כאילו איך אנחנו מסבירות לדור הצעיר שעוד לא יודע מה קורה, כמה נורא הולך להיות. אני שוברת לך את הבנתי. את תקבעת לזבר על חלומות, שמחים. לא, אני לא אמרתי שמחים, אמרתי נולד משהו נשי חדש. אני לא ידעתי, כאילו, זה לא היה שם בחלום המשך,
היה משהו נשי חדש, באמת באחד החלומות כן היה המשך, שבעצם הנשי החדש לימד את הבחורה בחלום איך לשחק קלפים, כאילו משהו של חשיבה נשית אחרת, כן. להיות יותר מתוכננת, יותר מתוחכמת, פחות, ופירשתי לה, אמרתי לה, תקשיבי, כנראה שהנשי החדש כבר לא יתבסס או יישען על הגנות כמו שהם היו פעם, זאת של הגנות של מישהו יגן עליי, שיהיה פה איזושהי באמת הבנה וחמלה וכבוד, יש פה משהו הרבה יותר מתוחכם, אז יכול להיות זה מה שאנחנו מרגישות, שבאמת להיות אישה זה מסוכן וצריך להיות יותר מתוחכמים. אני עוד לא יותר מדי פירשתי את זה, אבל החלום שלך הוא חלום מציאות מורכבת, כן. מפחידה. כמו שזה קטע, כי בעצם הדור הצעיר שמגיע בסיפורה של שפחה, כאילו מבחינתי, שאני כאילו הדור הוותיק, אז אני כאילו מסתכלת עליהם, אני אומרת, איך הם כאלה תמימות, או איך הם לא מבינות, או דווקא, אולי זה כן המשהו החדש, שהן באות אנחנו כאילו במין איזו הכנעה של המצב, של המציאות שכאילו נכפתה עלינו, והן באות בחוקים אחרים, אז אני אומרת, טוב, והם תכף יבינו את החוקים של העולם הישן, כאילו של העולם הפחות טוב. את יודעת, כשאנחנו בהתחלה תכננו לעשות פודקאסט על נשיות, את יודעת, על נשיות, ואנחנו נעשה את זה, בוודאות גם עכשיו אנחנו עושות את זה. את יודעת, כשלמשל אני מספרת בהרצאות שלי, ואנחנו מדברות על אורגזמה נשית, אז יש הרבה מאוד נשים שאומרות, אמא שלי לא דיברה איתי על זה. כן. ועכשיו אמהות מדברות, אני מקווה שמדברות. ואז מה זה אומר? זה אומר שהנשיות הופכת להיות הרבה יותר חכמה, הרבה יותר לוקחת אחריות על האורגזמה שלה. את יודעת, זה כבר לא בידיים של גבר, זה כבר בידיים שלה. היא צריכה לדעת מה זה מבחינת האורגזמה כדי ללמד את הגבר. אז יכול להיות שאנחנו כנשים צריכות גם להעביר מסר, שצריך להיות, את יודעת, יותר מתוחכמות, יותר מבינות את הסכנות, יותר שומרות. אני עוד לא יודעת. אנחנו בהתחלה רק אבל אני מבינה שעלינו, על דור הנשי, שכבר נמצא פה בעולם הזה וחי בעולם הזה, יש אחריות ללמד את הילדים, את החוקים החדשים של המציאות. גם החוקים שאנחנו משנים, גם מבחינת, את יודעת, מיטו וכל מה שקורה סביב היחסים של גברים, נשים, בגבולות, אני חושבת שזה גם חינוך. כן. זה גם הייתה חייבת להיות קודם כל הבנה מסוימת, של מה זה להיות אישה, איך אפשר לגשת לאישה, ואז משם יצאו חוקים ומחאה לא, גם עכשיו בעצם זה שיש המון נשים מפקדות בצבא, וגם היה איזה רבש"צית באחד היישובים שבעוטף, שבעצם ניהלה את כל המצב, ושוטרת שהובילה, חבורה של שוטרים, נראה לי באופקים זה היה. אז כולם עכשיו מדברים על זה, שאם בחודשים אחורה, שהיה איזשהו שיח, האם לגייס נשים, מה תפקיד הנשים בצבא, פתאום באה המלחמה הזאת, והעבירה שכאילו שזה דיון שאין לו מקום היום. לא, אז את רואה, אז נשי חדש נולד. נשי חדש נולד. אנחנו עוד לא יודעות. אנחנו עוד לא יודעות מה הכללים ואיך אנחנו נגדל אותם, אבל גם את וגם אני נגדל אותם. יש לך ילדה קטנה, לי יש ילדה קצת יותר גדולה. אני מגדלת אותה עם ההבנות שלי, ואני נותנת לה את הידע שלי. אבל יכול להיות שאני אצטרך להתבונן יותר בעולם, יותר להבין אותו, ולקלוט את הכללים החדשים, וללמד, ולהעביר מסר, כדי שהבת שלי והבת שלך, הם יהיו יותר מוגנות בעולם הזה, כדי שלא יהיו תמימות, כדי שגם יישארו להיות תמימות. את יודעת, כשאת מסתכלת על העולם, וכל הזמן דיברנו על זה, שהסתגלות, ויכולת להסתגל לסיטואציות, זה נותן כוח. תחשבי, את יודעת, עוד פעם, לוקחת דימויים ממקום אחר. כשאת אומרת לילד שלך, את מלמדת אותו לחצות כביש. מבחינתך זה נורמלי, יש מכוניות, יש מעבר חצייה, ואת מלמדת אותו. את לא רוצה שיהיה כל הזמן לחוץ על הכביש. את רוצה שיהיה לו כללים, שהוא ידע להשתמש בהם, נכון? כן. כי באיזשהו שלב את צריכה לסמוך עליו שהוא ידע לחצות כביש. אבל זה גם משהו שהיה פעם מאוד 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 מלחיץ ומפחיד. היום את נותנת לו כלים, והוא פשוט לומד את הכלים. המציאות היום היא מפחידה, אבל יש בה גם כללים וחוקים, וכנראה שהנשיות החדשה גם תצטרך כללים וחוקים חדשים. ואנחנו נתבונן, נחקור, נסתכל, נבין יותר טוב ונגדיר את הרוע, פשוט נגדיר אותה יותר טוב.
אנחנו נתבונן עליה. אבל כבר עושים את זה כבר שנים, מאז המיטו, זה מאוד מאוד ברור מה מותר ומה אסור. כן, אבל אנחנו עכשיו נפגשנו עוד פעם, חזרנו לדיאלוג הזה של למה העולם לא רואה שהחמאס ומעשים שלו זה רוע. למה הם עד עכשיו? אז כנראה שזה לא מספיק ברור. כן. אז לא מספיק ברור, כי אם זה היה מספיק ברור, היה ברור שאם חוטפים בנות לשם, אונסים, זה כאילו כבר ברור, הורגים, זה רוע. למה זה עד היום זה לא ברור? אז כנראה שלא מספיק. אז כנראה שהעולם כולו יצטרך לעבור שלבים של בירור יותר מדויק. אפשר עוד חלום לדבר עליו? כן. זה חלום שזה כאילו, זה הולך איתי. הרי עשיתי כתבה באולפן שישי על עומרי מיכאלי, שהוא בעצם כזה גיבור ישראל, שנפל כן. ממש ביום הראשון של המלחמה, שהוא כבר נפצע בצוק איתן, ואז הוא נפצע לפני חצי שנה בג'נין, ובעצם ליוויתי את המשפחה, ואז הייתי בלוויה, והבת זוג של אורון סיפרה שהיא נורא ביקשה שהוא יבוא לבקר אותה בחלום, ושערב לפני, זאת אומרת, בלילה לפני הלוויה, היא אומרת, הוא בא והוא היה לבוש בלבן, וכאילו דיברה על זה שהוא כזה, שהוא לא הבין, כאילו, שהוא ביקש מהם שלא יתרחו יותר מדי בלוויה, ושלא יעשו יותר מדי, ושהוא חיבק אותה. עכשיו, אז אמרת, זה משהו שאני כבר שומעת, זה משהו, עכשיו לדעתך, איפה זה, זה כאילו, זה יכול להיות שזה באמת היה הוא? אני לא יודעת. נגיד בתיאורים של החלומות, על אנשים שמתים שחוזרים בחלומות של אנשים חיים. אם אני אסתכל על זה כאיש טיפול, את יודעת, כן. אז אני אגיד שהיא בפנים הרגישה שהיא, אין לה רגשות אשם. כי בעצם זה מקום חיובי של שחרור, ואז בן אדם בדרך כלל שרואה מישהו, קרוב משפחה שלו, בחלום, והוא רואה אותו כואב, כועס, בוכה, חולה, בדרך כלל זה הרגשות שלנו שאנחנו משליכים לשם, שבעצם הרגשנו שאנחנו לא מספיק טרחנו, לא מספיק עזרנו, לא מספיק היינו שם, לא מספיק נתנו, אהבנו, וכל הזמן זה יישב על המקום הזה שאולי יכולתי לעשות אחרת. אני חושבת שמבחינתה, וכנראה שזה, אני בטוחה שזה ככה, שהיא הייתה שם 100%. היא הייתה כנראה שהוא היה פצוע והוא היה עוד פעם פצוע, כנראה שהיא ידעה לתמוך בו, וגם היא ידעה שזה הגורל שלו, שהוא רצה להיות שם, כי עובדה שהוא נלחם כל הזמן לחזור ללחימה. אז היה שם משהו נורא מרגיע, שזה גורל שלו, שזה בחירה שלו, שזה רצון שלו. זה החלום. שהיא תכבד את זה. ושהיא פשוט הבינה את זה. היא כנראה הייתה חייבת לבוא בחלום, לראות את זה בחלום. להגיד אם זה הוא או לא, את יודעת, זה כבר יותר מיסטי ויותר אזוטרי. אני מתה על מיסטיקה, את יודעת. אני גם, אבל את יודעת, אבל פה אין לי יותר מדי דברים להישען. כן, אתמול שאלו אותי, למה אני כל הזמן מעלה את האסטרולוגיה באינסטגרם, והאם אני מאמינה בזה. אז אמרתי, מה שפעם את לימדת אותי, שבסופו של דבר, בני האדם נורא רוצים ודאות. נכון. ואז אסטרולוגיה או מיסטיקה, באיזשהו מקום נותנים להם אשליה של ודאות. נכון. נכון, אשליה, או משהו, כן, משהו להישען. איזה כיף זה משהו להישען עליו. נכון. נכון? בסדר, את יודעת, אנחנו אולי פעם נעשה פודקאסט על אינטואיציה, את יודעת, אז אולי נעשה באמת, נספר איך להשתמש באינטואיציה, גם בסיטואציות כל כך מורכבות. אני עכשיו אותו מסיימת ספר על אינטואיציה, ספר על חלומות יש לי כבר, אינטואיציה, אני כמעט סיימתי, ואני גם מלמדת אינטואיציה המון שנים, 20 שנה אולי. אז יש לי מה להגיד, יש לי טיפים לתת איך להישען על אינטואיציה, כדי להבין מה זה אינטואיציה ומה זה פחד ומה... נדבר על זה. גם בפרק הבא אני רוצה שאנחנו נדבר על איך אפשר לזמן חלומות. אוקיי? כי אני חושבת שעכשיו הרבה אנשים כזה אומרים, הלוואי ואני אצליח לחלום על זה, הלוואי, כדי שהחלום ייתן לי איזושהי תקווה, איזושהי שמחה שכל כך חסרה לנו היום. אז את הפרק הבא אנחנו מתחילות באיך אפשר לזמן חלומות. טוב, בסדר. קבענו. קבענו. תודה. תודה גם לך, ביי.